טיקסווייז, אונליין טיקטינג. הפתרון המושלם למכירת כרטיסים ולניהול מוזמנים באינטרנט. לאירועים מכל סוג ובכל היקף. מארגן אירוע ומשווק אותו באתר שלך ובפייסבוק. רוצה למכור כרטיסים אונליין בלי לרדוף אחרי הכסף ובלי שינגסו לך ברווחים? טיקסווייז זה הפתרון בשבילך. בתוך מספר דקות וללא תשלום תוכל ליצור עמוד מעוצב עם פרטי האירוע ולהתחיל למכור כרטיסים אונליין. להגדיר סוגי כרטיסים שונים, מחירים שונים, סבבי מחירה מוקדמת, קופוני הנחה, ולקבוע אם האירוע הוא למוזמנים בלבד או פתוח לקהל הרחב. את הלינק לעמוד האירוע תוכל להפיץ במהירות, ישירות אל קהל היעד ובאיזה אופן שתבחר, רשתות חברתיות, מיילים, הודעות SMS ובכל פרסום של האירוע. יש לך אתר? תוכל להטמיע בו את טיקסווייז ולמכור כרטיסים ישירות ממנו. ממשק ניהול מתקדם וידידותי יאפשר לך לקבל מידע מפורט בזמן אמת, לעדכן את פרטי האירוע ולנהל מכירת כרטיסים למספר אירועים במקביל. ניתן גם להתעדכן במצב המאזן הכספי שלך ולמשוך כספים בכל רגע. במועד האירוע תוכל לנהל את קבלת המוזמנים במגוון דרכים, אונליין ואופליין. טיקסווייז מאפשר לרכוש כרטיסים בכל כרטיסי האשראי הנפוצים, ופייפל עומד בתקני אבטחת המידע המחמירים ביותר ומסוגל להתמודד עם אלפי רוכשי כרטיסים במקביל. טיקסווייז, האמצעי הנוח, המתקדם והמשתלם ביותר לניהול מכירת כרטיסים. אז אל תישאר מאחור, תתקדם לטיקסווייז, הכרטיס שלך לאירוע מוצלח. טיקסווייז, אונליין טיקטינג.